וברוכים הבאים לסרטון הבא, לפרק השני של מיינקראפט סורבייבל מטורף. כמו שאמרנו, יהיה פעמיים בשבוע, יהיה סרט, ואולי נוסיף עוד דברים. ובכן, כמו שאמרתי, שיפרנו את הבית, עשינו שיפוצים, והיום אנחנו נלך לחפור קצת ואולי נמצא קצת גם דיימונד. ובכן, שאתם רואים, יש פה חור ענק, חור מאוד גדול, וגם פה פשוט נצטרך להעיר את זה קצת. אני אלך להביא קצת, אני אלך לחמם, אני אכין פחם מעץ. אז הנה, יש לנו כבר פה פחם, יופי, שאבי הביא לנו. אוקיי, יפה. אוקיי, אז אני אכין קצת אורות, ואבי עומד להצטרף אלינו היום בעוד כמה דקות. כמו, הנה, אתם רואים פה כתוב אבי join the game, שזאת אומרת שאני ואבי הצטרף, נראה איפה הוא. שלום אבי, מה נשמע גבר? ניפגש בבית, צריכים ללכת לישון. תיכנס הביתה. לא, סליחה. תלך לישון. סליחה על ההפרעות, שוב אנחנו בבית עם הרבה הפרעות. ובכן, אבי יצא, יבוא עוד כמה שניה, אבל אנחנו שומעים את אחותו, מעצבנות אותו, הוא עכשיו בטלפון, וכמו שאמרתי, נצא היום לחפירות. אז הכנו פחם, בואו נראה אם הכנו. כן, יש לנו חבילה, ויש לנו חבילה ושש. אוקיי, ואבי, אז עכשיו אנחנו נמשיך ואנחנו עומדים לשמוע הכל עוד רגע, אבל בינתיים אנחנו עומדים להעיר משהו. נראה לי שאת זה כבר חיפשנו, אז נלך לאחד הענק הזה. איזה הכי מפחיד. מה? אוקיי, אפשר פה למטה. אני עומד לבוא עוד רגע. אוקיי, ניקח לי בינתיים מפותח פחמה. אז ניקח את הפקק שלנו. יש פה הרבה. אוקיי. לקחנו את הפחם. וואי, יש לנו כבר 4 דרגות, זה טונות. הנה אני נכנס. אוקיי, אבינה, אני בא לבית. שלום, מה נשמע? הכל בסדר? אני לא רואה אותך. איפה אתה? אני רואה אותך. שלום. איזה כיף שהגעת. אוי, נתקע לי. יאללה, בוא, אני אראה לך. מצאנו 12 פחם. אתה מאחוריי? מצאנו 12 פחם. ועכשיו אנחנו יורדים פה. מצאתם מנהרה יפה. יאללה, בוא לפה. אני עם האור. יש לי אור. יש, ברזל, מצאנו ברזל. אני קורא לזה אור. יש לנו הרבה ברזל. תכין תנורים לבינתיים. יש לנו גם בבית. להכין גם פה תנורים, שיהיה פה? לא, תכין שיהיה לך. כן. יש כאן הרבה, יש עוד על הרצפה מתחתיך. אין לי קרפטינג טיבול, אז אני מכין. אוקיי, אני אכין 2. אני אניח אותם. 1, 2, יש לי פה אור בקצה שנראה משהו.
עומדים להיות לנו... חשבתי שאתה קורא לי איירן. אוקיי, תשים. זהו? כמה יש לך? אני ממיס, יש לי 11. תשים 6 ואז לא, תעשה אני X. שים 6. תסגור את זה. יש לך מתחתיו. יופי. אז אחד שלך ואחד שלי. איזה אחד שלך? למעלה או למטה? למעלה. שמתי 6 לכל אחד. וכמו כל השאריות שלך. בסדר. תעשה משהו בינתיים, אני אחזיר לך את האייר. לא, זה בסדר. אז... בינתיים תחפש עוד משהו במנהרה. כן, דקה, חכה. אני גומר עוד רגע. יש לי עוד... 1. ואני אצא. לי יש עוד חצי. בסדר, סיימתי. אני מכין לי פיקאקס. יופי. נכין 2 או 1 לבינתיים. תכין לך 1, אני הכנתי לי 1. וכשאתה גומר את זה, תהרוס את זה. לא, יש לי כבר 1, זה בשבילך. גם הכנתי לי 1. זה כאילו. יופי, מה, יש לך כבר קרפטינג טייבל? לא שראיתי עוד אייר. לא ראיתי. חכה, יש לך כבר כן, קרפטינג? יש לי. אז חכה, אני ארוס אותו. הנה, הגענו לסוף המנהרה. טוב? אז בואו אותה לפידים. דקה, לא, בוא. אני חופר את הלפידים ושאין לנו הרבה פחם. יש פה עוד קטע. בוא. וואי, כן, מה? לא, למטה. אני חופר את הלפידים. בוא לפה, אבי. כן, אני חופר את הלפידים. טוב, בוא לפה. תלך לי בינתיים, אני אחזור לך. בוא לפה למטה. יש עוד מעבר. מלא איירון. כל אחד לחפור קצת איירון. בסוף נחלק את הכל שווה בשווה. חשבתי שתקראו לזה ברזל. להרוג את הלפיד. אתה לא מקבל מזה שום אקספיריאנס. אוקיי? אתם אוהבים את המוזיקה? אם כן, לחצו על הלייק. אם לא, גם תלחצו על הלייק. ותרשמו כמנוי כמובן. אני... יש עוד מלא. הנה עוד מלא איירון. אני אקח אותו כי אין אני... לי אבל... בסדר, אז אני ממשיך. תעקוב אחרי הלפידים. כמה לפידים יש לך? לא יודע כמה לך. וואי, יהלומים. באמת? כן. סתם. מה זה עוזר לי? כמה יש לך? כמה יש לי ללמוד צירופה. תבוא אחרי הלפידים. קח את הכל. כמה זמן אנחנו כבר מקליטים? 9 דקות. איפה אתה? אני חופר לי קצת קור. יש לי כבר 23. אני הולך פה במעגלים. נו, אני רואה את השם שלך. תבוא לשם. תחזור. חכה, אני חופר עוד קור. וואי. יש לי איזה משהו לחרפן על המסך.
רוצה שזה יקרה לי? יאללה, בוא. וואי, איזה מחפן. למה חוזרים אחורה? יש עוד מנהרה. זה לא אחורה. קדימה? אני הולך פה במעגלים. יש שם מנהרה, יש שם מנהרה. בוא. אני הולך פה איתך. בסדר. נראה לי שנצטרך לגמור את זה עכשיו. למה, מה השעה? בשעה 5:20, ונראה לי אז שנצטרך לגמור הפעם את זה. אנחנו נגמור מוקדם, אבל זה לא יקרה ככה בפעמים הבאות. להתראות!